הצטרפו אליי להכנת אמנון ישראלי טרי שלם! הוא נותן לו בפספסת, עושה לו מסאז' תאילנדי! איזה יופי, הנה הוא שם את השמן זית מלח גז! שם אותו על המגש, מה זה דלת הרמונים, אני לא מאמין! שם באמצע חמאה ומלח גז! הנה הבטטות חוצה אותם לחצי עם השמן זית והרוטב בלסמי המצומצם נותן את הברזמרת! איזה רוזמרין אדיר! הנה הוא שם את הפלפל שחור ועוד שמן זית! מכניס את זה ל-250 מעלות 24 דקות! תראו איזה דבר! אני לא מאמין! הנה הוא לוקח את השמן והחמאה ומורח על הכל! לוקח את הביסים עד לאדיה!